היי, כאן שוב רג'י, והיום עם מוצרים חדשים שגיליתי ב-iHerb. טוב, אז המון זמן לא עשיתי סרטון על iHerb, אבל אני כל הזמן רוכשת, אני כל הזמן מגלה מוצרים חדשים. התחלתי אפילו לרכוש מוצרי מזון ב-iHerb. מדהים! זה מגיע, יש להם עכשיו דיל טוב עם DHL, זה מגיע בחמישה ימים, המחיר הוא לא גבוה בכלל ל-DHL, וזה פשוט תענוג. עכשיו, היות ואני טבעונית, יש הרבה מוצרי מזון שאין בארץ, וב-iHerb יש. אז מה יש לנו ב-iHerb שאני גיליתי לאחרונה? קודם כל, תבלינים אורגניים. המחיר סביר, הארומה מעולה, ממש מצוינת, של כל התבלינים. ואיזה תבלינים אני קונה? אני קונה הרבה, אני אציין חלק מהתבלינים שאני קונה. אני אשאיר קישורים בתיבת המידע לכל התבלינים, כך שתוכלי בעצמך לשוטט באתר ולראות איזה תבלינים יש שם. אבקת שום, אבקת בצל, שאני לא מצאתי בארץ, אפילו לא אורגני. לא מצאתי בארץ. שבבי בצל, פטרוזיליה, טימין, בזיליקום, פלפל שחור, פלפל לבן, חרדל, קורקום, פפריקה, פפריקה מעושנת, והרשימה עוד ארוכה, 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 ארוכה. המחירים של התבלינים נעים בין $4.5 ל-$5.5. אלה המחירים של התבלינים, והכמות היא בהחלט מכובדת. והמוצר הבא שמאוד אהבתי, והנכדות שלי מאוד מאוד אהבו וזללו, אלה סוכריות גומי בצורה של חיות, אבל מחומרים טבעיים. את אוכלת את זה, את לא מרגישה כימיקלים באוויר. לא מרגישים כימיקלים, זה כל כך נעים וטעים ובריא, כי ממתקים הם בדרך כלל לא בריאים, אבל זה ממש מצוין. אני מאוד מאוד מרוצה. המחיר של שקית שבתוכה יש נדמה לי 10 מנות קטנות, המחיר הוא $5.32. המוצר הבא שאני עוברת אליו זה מוצר שהולך אצלנו במשפחה כמו מים, זה סירופ אגבה. זה מוצר שהמשמש כממתיק במקום סוכר. בארץ הוא מאוד יקר, וב-iHerb אני מוצאת, כמובן אורגני, אני מוצאת אותו באריזה של קילו ורבע, במחיר שבארץ אני מוצאת באריזה של 660 גרם. כך ששווה להזמין את זה ב-iHerb. והיה, אם יש נזילה קטנה מהאריזה, את שולחת תמונה ואת מקבלת את מלוא הכסף חזרה. אני לא מכירה אף אתר עם שירות כזה כמו של iHerb. המוצר הבא הוא לתינוקות, חטיפים לשיניים. הנכד שלי מאוד אוהב את זה, וזה גם מחומרים טבעיים. המחיר שלו $4.5. והמוצר הבא הוא אצלי המלך, שמפו קוקוס לחומרים טבעיים. הוא בא בחצי ליטר, לא בבקבוקים גדולים. המחיר שלו בסביבות $7.5. הוא יותר יקר מהשמפו שקונים בסופר, אבל זה השמפו היחידי שעושה את השיער שלי נעים ורך. ניסיתי המון המון סוגי שמפוים בארץ. יותר יקרים, יותר זולים. ניסיתי הכל, באמת. וכבר עמדתי להרים ידיים. השיער שלי היה כמו קש. ממש לא היה לי נעים. ואחרי שגיליתי את השמפו הזה, פשוט אין. יש לי ארון מלא, מוכן, סטנד ביי. השמפו כל כך נעים, ועושה את השיער כל כך רך, שאין דברים כאלה.
אני ממש ממש ממליצה בחום רב. אני אשאיר את כל הכישורים לכל המוצרים בתיבת המידע. המוצר הבא זה מוצר שלי הוא חשוב, כי אני טבעונית ואני לא אוהבת כימיקלים באוכל. אני מכינה יוגורט לבד מחלב סויה, ואני קונה אבקת חיידקים של ג'ארו מאי הרב. המוצר הזה טיפה יקר, הוא עולה כמעט $20, אבל הוא שווה כל שקל. היוגורט אצלנו בבית רץ כמו מים. אני מכינה יוגורט רגיל, אני מכינה יוגורט עם תותים ועם בננות ועם כל מיני פירות קפואים, וזה פשוט טעים, ולא מכניסים לגוף כימיקלים, ולא פוגעים באף אחד, וזה שפוי ונכון. המוצר הבא הוא מוצר קוסמטיקה של אקיור אורגניק. זו חברה מעולה, יש לי הרבה מוצרים שלהם. המוצרים שלהם טובים אחד אחד. גם כן, עברתי ב-I Herb וניסיתי המון מוצרי קוסמטיקה. לא הייתי מרוצה מהרבה דברים, פה נתקעתי. אני מאוד מרוצה. קרם עיניים, כרגע יש לי קרם עיניים, שהוא ממש ממש טוב, ועושה את העבודה יפה מאוד. המחיר שלו בערך $14.50, וזה שווה. יש להם, כל שבוע יש להם מבצעים, המבצעים משתנים, ולפעמים יש להם מבצעים על כל הקוסמטיקה של 10% או 15%. אם את מחכה למבצעים האלה, את יכולה לקנות את זה במחיר יותר זול. המוצר הבא נקרא גומי קינג, החברה נקראת גומי קינג לילדים, ויטמינים לילדים, בצורת סוכריות גומי. שוב, בלי כימיקלים, טעים, נהדר. פשוט נהדר. הילדים אוהבים, גם האימהות אוהבות. אני לא יודעת מי מסיים את זה קודם, הילדים או האימהות, אבל זה רץ. המחיר של קופסת ויטמינים, $5.53. והמוצר הבא שאני רוצה לדבר עליו, זה מוצר של בובס רד מיל, זה שם החברה. החברה הזו מייצרת קמחים וכל מיני מוצרי מזון שאני קונה, כמו קמח מיוחד לוואפל בלגי. הקמח הזה מורכב משבעה סוגי קמחים, והוא מיוחד לוואפל בלגי. המחיר שלו בערך $3.46. אנחנו מאוד נהנים, ואני אמשיך לחפש עוד מוצרים ב-I Herb. תמיד אני מגלה מוצרים חדשים, והקניות בסופר יורדות ועולות ב-I Herb כל הזמן. אוקיי, אז שוב, אני אומרת ומזכירה שוב שאני אשאיר את כל הכישורים בתיבת המידע, ואם זו קנייה ראשונה שלך ב-I Herb, אני רושמת בתיבת המידע גם קוד הנחה, את יכולה להשתמש בו ולקבל הנחה בקנייה הראשונה. אני מקווה שתהני מהקנייה, כי אין יותר כיף מלעשות קנייה בשתיים בלילה, מבלי לקום מהכיסא. ואני אשמח לקבל תגובות, ואם אהבת את הסרטון, אשמח ללייק, נרשמת לערוץ. אם לא, הרשמי עכשיו ולחצי על הפעמון, כדי שתוכלי לקבל הודעות על כל טיפ חדש שאני מוציאה. ושוב, הגיע הזמן להיפרד, עד לפעם הבאה, ושיהיה לך אחלה שבוע, ובהצלחה בקניות. ביי.